תעבדי מכל הלב. בואו נתחיל. שלום לכולם, אני ריקו ניסואז, ריקו ביוטי, בוגר הפקולטה לפילינג בנתיבות, יש לי תואר מאסטר בהסרת שומות, בהכשרתי אני חטאת מוסמך, בעל דיפלומה להצרת אופקים, מצלחת פנים, מסיר שחורים ושחורים. שחורים? שחור, שוב, דיבוק, שלווקת, כל תחלו ותחלו שעולה לך לראש במעלית שבת, בעתור, תגיע מסודר, נסיר לך. מעניין, תרחיב. אני, התיאוריה שלי היא של ניסוי והטעיה. הרי המקצוענות יש בה משהו משעמם. מעידך החובבנות. אם אתה מסתכל עליה מהפרימה הנכונה, יש בה כסף. וכסף. איך אתה חושב נוצרה מסיכת מולג'ס, יא מתנשא? הנה, בוא נשמע אותך. הנה אני ממתין, חכמולוג, נהיה לי פרופסור של בית הנייר. נו, איך? מסיכת מולג'ס עושים מקרים רגליים שעשוי מיליה וביז. הדיברה הכי חשובה בתורה זה הדיאגנוזה. אצלנו במעבדות ריקו ביוטי מתאימים את המוצר למטופל לפי חוכמת הפרצוף. ואז לוקחים לו במיוחד קוסטיום מייד, את מה שהוציא לו את כל הרוע והרעות מהפנים. זה סוג חדש של נוכלות. רוקחות, שאני פיתחתי. יוגב, בן כמה אתה? מאיפה אתה? בן של מי אתה? תימני? איפה אתה עובד? מה אתה אוהב לאכול? תן לי עוד של חיה בשם א'. מה אומר לך? הכל הבא. אוקיי, אוקיי, שים עין, אני רוקח במיוחד עבורך את קרם העורבים המיוחד של מעבדות ריקו ביוטי. אתה תיתן צלצול עוד יומיים, בסדר? אתה תגיד לי מה התופעות לוואי. טאץ' של אריסה גולמי. עכשיו, איפה הוא? יוגב מנובל בעיני, אני אכנס אותך בין תורים! יוגב? לצחוק זה טוב, אבל כשזה מגיע למראה שלי אני רציני. גבר אמיתי זה לאומן.